גל, יש לי רק שתיים. עכשיו אני מחזיק אותו עם הרגליים, אין לי משיק כזה. תמיד בגל אני רוצה שלוש. יד, שתי ידיים ברגל ושתי רגליים ביד, כל גל. וכך זה, זה כלום. זה בהתחלה של בטרפליי, זה ההתחלה שלו. לא משנה מה, אני איכשהו עלה, יש לי יותר משתי נקודות קפיצה. אם אני גדל האיפה ויש לי רק את הרגל, זה כלום. אני רוצה רגל ביד, אני רוצה לגעת בשלוש נקודות. אז כאן הוא בדרך החוצה. כאן הוא צריך להתחיל לדאוג. אז זה הדבר שהוא מנסה גם תמיד לנקות את הראש. כמעט תמיד הוא רוצה להרחיק את החזה. להגיע למצב שהוא מסתכל מעל הראש שלי שיש לו בייס. אז אני רוצה בבת אחת לקחת אותו. אני בא, לוקח אותו עם שתי ידיים, מביא אותו אליי, לסגור וויזר הכי עמוק שאני יכול. זה כלום. אני רוצה להכניס את המרפק שלי שיפנה לכיוון הרגליים. אחד, שתיים. עכשיו, כשהוא ירצה לצאת, זה הדבר הראשון שהוא מתכתב לו. עכשיו אתה יכול להתחיל לצאת. אז כשהוא מתחיל להתעסק לי ביד, אני מכניס את הברך לפני. ולוקח את היד שלו, הרגל החופשית שלי עכשיו שהיא כבר לא סוגרת כלום, יש לי רגל על האגן לפני הבייסט, מנסה לעלות ואני מתחבר אליה. לא לאצבעות, לא לקרסון, ממש לשוק שלי. עכשיו הכוח של הרגל מהדק אותו. עכשיו אני כבר לא צריך לזרוק את הגוף. מספיק לי להיות פה, תקוע. מה שחשוב, אל תשבירו זווית חדה יותר מדי הציל. כאן התחייבתי למשהו ממש ספציפי, כאן עוד כל האפשרויות לפניי. שומר אותו למטה, אני צריך בשתי ידיים, שומר את היד אצלי, אני עדיף מין וויזר רדוד כזה. עכשיו אני רוצה לראות מה הוא נותן לי. איך? תלוי. אני אעדיף להיפטר מהיד הזאת. אז אני אמשיך להחזיק את היד שלו, אני אקח את הכף יד שלו. ועכשיו אני דוחף אותה. החלפתי רגליים, הברך שלי לגמרי בחוץ, לא נמוך, לגמרי בחוץ, על האוזן שלו. משתמש ברגל השנייה כדי לדחוף זווית, ואני רוצה לעקר מחוץ הכתף שלו, זה כלום, מחוץ הכתף שלו. אני ברך, כבר אתם כבר מקרסול, זה לא טוב, לא טוב. אני רוצה ברך כבר מקרסול. סוגר, סובב את היד שלו בפנים, מסובב את הרגל החיצונית אליי. זה המשולה שלי, או, הוא נסגר. תשוב, אילן, תפעת שמתפעת את הגדול שלי, יחסית זה עוד קל, כמו שיותר גדול להתחלה את הקשה. אוקיי, גם סגור, מביא אותו אליי, לוקח וויזר. פה יש לי זמן לחמות, יש לי ארבע עליו. אם הוא צריך להתחיל להילחם, הוא מתחיל להילחם ביד שלי, אני מוציא את הברך. עכשיו, פה אני רוצה לקום, נכון, פה אני... רק הגריפ שלי שומר אותו בראש. כאן כבר יש משקל שומר אותו למטה. שוב, פה אני יכול לחנות. אם זה MMA, הוא יכול להרביץ לו. כן. או בגין, מטה. אני בשליטה מאוד חזקה. אוקיי, מוותר עליי, לוקח את היד שלו, ואני ממש בועט עם הרגל. הופ! בום. עובר דרך... עובר דרך היד שלו, אני מושך אותה אליי, ואז בועט, יוצא החוצה, בום. כבר אמרו כבר, ואז אני מתחיל לעשות לשם. קרסול על האגן, מסתובב הצידה. אומרים פה הדרך היא קצת נמוכה מדי. הופ, שיניתי. מושך את היד שהוא מפריע לי, סוגר רגליים. ומתחיל לסובב את הבערך פנימה. כמעט תמיד זה יספיק כדי לחלוק. אם צריכים עוד, תמשכו את הראש למטה. אוס, שאלות. אחת, שתיים. אני רוצה לשמור אותו קרוב, אוקיי? יש לו איזושהי תגובה, הוא דוחף אותי. אוקיי, זו תגובה הגיונית. הוא יזם ברך, בום, שומע אותו אצלי. אני יכול לעצור פה. עכשיו אני אראה, אני עם הפלטה, אני אצור רגל צבור, אני אשחק וויליאם, וואטאבר. עכשיו, בגלל שהיד שלו שם, אני קצת רפואה, אני מרגיש, זה תהיה התקפה שלי. אני הולך לגמרי להפוך זווית, בסוף הרגל השנייה כאילו. אז אני שנייה מחזיק אותו רק עם כוח רגליים, ברך ועקב. נאחזים, אני מושך את היד שלו, שהוא רוצה למשוך אותה החוצה. הוא רוצה להזדקף, עד ההזדקפות שלו, לקחתי. זהו, שלי. אם היה זה מפריע לכם, אני עכשיו יהיה למזרון, הופ, בום. ואז אני מתחיל לחמיד. אוס, ותראו שכם נקודות שאני יכול לעצור. עכשיו זה לא טוב, יד? כן, יד סגור. אם הוא ישים את הידיים למזרון, ככה אני אתקיף את הידיים, אני לא צריך את הידיים. אבל אוקיי, יד סגור, הוא קצת דוחף. עשיתי אחד. עשיתי שתיים, הגעתי לפירמידה. וויזר, מאוד רפוי, עקב עובר את הכתף שלו ומחבר לבר שלי, עקב נוסף על האגן שלו.
כשהיד שלי כאן, אני יכול לחנות. מפה אני מאוד קשה לצאת. שמירו את היד, הוא רוצה להכניס את היד שלו פנימה. עכשיו הוא יכול לדחוף אותי. כשהיד שלו בחוץ, זה לא מאוד קשה לצאת לי. יש לי זמן. אתם תגידו. אוקיי, תופס, זורק, עולה, שלי. מכאן זה משחק רגיל של משולש. אני רוצה את האגן מחוץ לקו כתפיים לדבר קבועה. פה אני קרוב אליו מדי. אני אפילו אפתח קצת, ילך אחורה, ילך הצידה, עכשיו הוא שלי. עכשיו אני לא צריך כלום, אני כבר לוחץ ממנו. תגיד, בשלב שאתה לא אומר, אני לא מוכן את הקרסול, אז זה השלב שיכול לעשות החוק, זה לא כן. אז כל שנייה, בין המעברים צריך או לזוז מהר, או לפצות באיזושהי צורה. אז נגיד שהגעתי למשולש, והוא לא סגור טוב. אני רוצה לזוז, אז אני אעשה את זה, אני אזוז. או שאני אעשה את זה מהר, או שאני אחזיק את הראש שלו, whatever. כן, אבל פה אני יכול לחנות. גם אם עוד אין לי משולש, יהיה לו קשה לצאת, אני מחזיק את הראש, משולש סמור, יש לי זמן. כאן, אם אני אזל את הרגום בחוץ, אז אני רוצה לתקן, הופ, מהר,